שלום, אני שלומי מחברת יוניק, ובפרויקט הזה אני רוצה להראות לכם פרויקט שעשינו לחברת תיירות מקומית, תיירות עסקית מקומית, של תמחור פרויקטים. הצורך היה למעשה לבנות איזשהו תבנית, איזשהו טמפלייט של תמחור פרויקטים. כאשר הפרויקט הזה נבנה על פי צורך ופרמטרים ספציפיים שהוגדרו על ידי אותה חברה. אז מה שאנחנו רואים פה זה למעשה איזשהו טופס, שבסופו של דבר, בשורה התחתונה, אנחנו רוצים לדעת כמה רווח או הפסד לפרויקט אחרי עמלות סוכנים. אז מה יש לנו פה? בעצם יש לנו פה את פרטי הפרויקט, תאריך העדכון, לדוגמה, היום. שימו לב שבעצם המטרה לעשות את הדברים כמה שיותר פשוטים, כמה שפחות הקלדות, והכל יהיה בעצם בהקלקה. אם אני בוחר, לדוגמה, תאריך, שם הפרויקט, אחוז המע"מ, שער הדולר, באמת אני סתם רושם פה, אני סתם רושם, אוקיי, ואז אני בעצם מגיע לעלויות הפרויקט. נתבקשנו לעשות בעצם פיצול של עלויות גלובליות ועלויות פרטניות. אני יכול לבחור פה מרשימה נפתחת, אוקיי, עלויות גלובליות לדוגמה הסעה, אוקיי, אם אנחנו מדברים על פרויקט של תיירות, אז הם מתעסקים עם הסעות ומדריכים ומלונות וכל מיני דברים כאלה. מחיר עלות ליחידה, סתם אנחנו ניקח איזשהו מחיר, אני באמת אין לי מושג, אבל ויש לי פה אפשרות לתת לו עם מע"מ או בלי מע"מ. כמו שאתם רואים, אני צריך בעצם להקליד או לבחור מרשימות נפתחות רק בתאים שצבועים בצהוב. התאים שצבועים בלבן הם תאים שבעצם הם נוסחאות והם לא אמורים להקליד בתוכם. כמובן שבפרויקט עצמו הדברים האלה הם חסומים, התאים הלבנים למעשה הם לא ניתנים להקלדה, כמו שאתם רואים. אוקיי, אם אני מנסה להקליד על סך הכל, אז בעצם אנחנו רואים פה שהגיליון הוא מוגן והוא לא נותן לי להקליד, כדי בעצם לא לדרוס את הנוסחה שקיימת באותו תא. פה יש לי את אחוז הרווח שיש לי על ההסעות האלה, ופה בעצם היה לנו איזושהי בקשה לעשות, בגלל שיש לפעמים הרבה שם הספקים שיש לעסק, הם לפעמים עשרות. אז מה שנתבקשנו פה לעשות זה שיהיה אפשר בעצם על ידי הקלדה של תחילת השם כבר שהוא ילך לאותו שם של ספק, כמו שיש בגוגל שאתם מקלידים והוא ישר משלים. אז גם פה יש את אותו עניין, לדוגמה אם אני עושה דאבל קליק ואני אלחץ על כנרת חף נון, אז הוא רושם לי כבר, הוא משלים לי, וכל מה שנותר לי לעשות זה Enter, והוא מכניס לי את זה לתוך אותה. אוקיי, ופה אני ממשיך להקליד, אני אומר לו לדוגמה לא, אז הוא לא מוסיף לי מע"מ. אוקיי, ואחוז הרווח 10%, ואותו דבר פה בעלויות הפרטניות. אוקיי, דבר נוסף שאתם רואים זה בעצם את הכפתור הזה של החצים למעלה ולמטה. לפעמים אנחנו צריכים יותר מהעמודות, מהשורות שקיימות, שנמצאות לי פה, אז אני יכול למעשה על ידי הקלקה פשוטה להוסיף עוד שורות, והשורות האלה מתווספות כמובן עם הרשימות הנפתחות, ואם אני רוצה לצמצם קצת מהגיליון, אני יכול גם להסיר שורות על ידי הקלקה על החץ התחתון. אותו דבר בצורה, אותו דבר פה, גם פה זה עובד באותה צורה. פה יש לי איזושהי רובריקה של הוצאות שהן לא צפויות, בלטם, הוצאה לא צפויה. אוקיי, ופה למעשה יש פה איזשהו תחשיב, אם אני רוצה, במקרה הספציפי הזה, זה מה שנדרשנו לעשות, תחשיב של כמה, לעשות חישוב פר בן אדם. אוקיי? כמה, אם יגיעו לי 10 אנשים, 20 או 30, כמה בעצם החלוקה של המחיר ללקוח בעצם, לפר בן אדם. אז מתחת כל זה יש לי בעצם רווח לפרויקט לפני עמלות סוכנים. אז מה זה עמלות סוכנים? בעצם עמלות סוכנים זה האנשים
אנשי מחירות שלי או סוכנים, סוכני התיירות שמשווקים את, את החבילות תיירות, ואני צריך לשלם להם איזה אחוז עמלה מסוים. אז פה אני מכניס בעצם את, את שם הסוכן, והוא כבר מחשב לי את אחוז העמלה של אותו סוכן ואת הכסף באופן אוטומטי. כאשר הדבר הזה, פה אנחנו רוצים להגיע לשורה התחתונה, לרווח לפרויקט אחרי עמלות סוכנים. אז זה היה פרויקט של חברת תיירות. ברגע שסיימתי, אני יכול לשמור את הדבר הזה, את הגיליון הזה. דבר נוסף, לפני שאני עובר ללחצן הזה, של הניקוי טופס, כל הפרמטרים האלה הם בעצם נמצאים לשינוי על ידי המשתמש בצורה מאוד מאוד פשוטה. יש לי פה גיליון נוסף שנקרא נתונים. אני יכול להוסיף פה ספקים שונים. אני יכול להוסיף פה שם סוכנים, לדוגמה אם אני אוסיף את השם שלי. אוקיי, אז אתם רואים שהוא כבר התווסף לאותה טבלה, וגם הוא התווסף לרשימות הנפתחות פה של הסוכנים למטה, בצורה אוטומטית, וגם אותו דבר לגבי ספקים. זהו, זה הפרויקט. מה שנותר לי עכשיו זה ברגע שאני רוצה לנקות את הכל, זה ללחוץ על הכפתור הזה. הוא מתריע בפניי שכל הפרמטרים יימחקו. אני יכול לברוח מזה על ידי ביטול או לא, או פשוט להגיד לו כן, אני רוצה שתמחק כי יש לי פרויקט לתמחר פרויקט נוסף. ברגע שאני נלחץ על כן, מה שהוא עושה, כמו שאתם רואים, הוא בעצם מנקה את כל הטופס ויוצר לי טופס חדש להכנסת הנתונים. אז עד כאן זה היה פרויקט נוסף של חברת יוניק, של תמחור פרויקטים לחברת תיירות עסקית מקומית. תודה.